וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבואה לשלוש השנים. יסוד הדברים, שהעולם הבא מהעולם הזה, אינו כפי שמורגלים ללמוד. זאת אומרת, העולם הבא הוא יוצא מהעולם הזה. אבל היסוד של הדברים, זה לא כמו שאנחנו מורגלים ללמוד שהעולם הבא מהעולם הזה. שהעולם הבא הוא שכר שנותן הקדוש ברוך הוא בעד מעשי המצוות של העולם הזה. ככה אנשים מבינים. שאדם עושה מצוות בעולם הזה, ואז מקבלים שכר על זה בעולם הבא. אלא סוד הדבר הוא, שכל עניינו וחיותו של עולם הבא, הוא רק מהעולם הזה. עולם הבא הוא מחובר ומקושר היטב לעולם הזה. כי ניקתו היא מהעולם הזה, משלו אין כלום. כל היניקה של העולם הבא זה מהעולם הזה. משלו אין כלום. עולם הבא דומה לים. אין בו כוח הצמיחה לגמרי. חיים בו רק מן המוכן. אוכלים כל אחד ממה שהכין לו. בעולם הבא אוכלים את העולם הזה. וכל כך מביא לו סוד העניין, עד שבמעשה כל דהו, שנהיב דעתה להתפלל, יש בו כוח הצמיחה כל כך רב, עד שיכולים לאכול לחיות ממנו לנצח נצחים. כל פעולה שאדם עושה בעולם הזה, ואפילו נתן דעתו להתפלל כמו אצל יעקב אבינו עליו השלום, יש לזה השלכות לנצח נצחים. אחרי התבוננות, נראה שדברי חכמים זכרונם לברכה מלאים ביסוד הזה. חכמים זכרם לך אמרו על הפסוק, גם בלא דעת, נפש לא טוב, ועץ ברגליים חוטא. שנו ריבותינו. מצווה גוררת מצווה, ועבירה גוררת עבירה. לא יצר אדם על עבירות שעשה בשוגג, אלא שנפתח לו פתח שחטא אפילו במזיד. כי עבירה גוררת עבירה. אז לכן לא יצר לו לאדם על עבירות שעשה בשוגג, אלא שנפתח לו פתח שחטא אפילו במזיד. זאת אומרת, מי שנכשל בשוגג, הוא יגרר למזיד. והשייח הקדוש אומר שאם אדם מגיע לשוגג, משמע שאין לו מזיד גם קודם. לא ישמח אדם על מצווה שבאה על ידו, אלא שמצוות הרבה עתידים לבוא לידו. זאת אומרת, אם אדם זכה למצווה מסוימת, אז צריך לשמוח לא עליה, אלא על מה שעתיד לצאת ממנה. דהיינו, מצוות הרבה עתידים לבוא. כי מצווה גוררת מצווה. אז אם בונים בית מקדש מעט ראשון לקהילות פז, זה לא צריך לשמוח בזה, אלא בבתי כנסת ובתי מדרשות הבאים שעתידים לצמוח מזה. לפיכך,
אם חטא אדם בשוגג, עליו נאמר ואץ ברגליים חוטא. זאת אומרת, אם חטא אדם בשוגג, אז השגגה לכאורה זה שגגה, זה תקלה כאילו. הוא אומר לא, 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 ואץ ברגליים אחר כך, חוטא. מי שחוטא, מואץ ברגליים. אמרו חכמים זכרם לברכה, שעיקר דאגתו של אדם אינו על עצם החטא של שוגג, שזה כעין לגבי מה שצריך לדאוג, שמעתה נפתח לו פתח לחטאים רבים אפילו במזיד, כי עבירה גוררת עבירה. ואיך זה באמת מתהווה מהחטא שלו שעשה בשוגג ריבוי כל כך גדול של עבירות מזיד? הרי יש מרחק רב משוגג למזיד. ואומנם הם הדברים שדיברנו בענייני גשמיות, הלא אנו רואים לעין מה רב כוח הצומח. אדם מניח גרעין בארץ, הגרעין נרכב, ואחר כך גדל ממנו פירות למאות ולאלפים. אם רק נקלטה זריעה בארץ ונתחברה כהוגן, עם כוח הצמיחה מפרה ומרבה גידולים למדי. איזה מין שאדם מניח בארץ, אותו מין גדל. ומשום שבאמת הכל כבר יש בארץ עצמה, אלא שעבודת האדם היא רק להטוות את השבילים, להוציא לפועל מה שהוא רוצה. חוץ מזה, יש עוד צמיחה שהיא בלתי רגילה, והיא בסוד של, וציוויתי את ברכתי, ועשת את התבואה לשלוש השנים. ששם הגידולים הם בלי סוף. הם לא כנגד מה שאתה שם, אלא הם לאין שיעור. גם בלא דעת, כשמבינים את סוד הדברים, שזה עניין של זריעה, כשמכירים את סוד הצמיחה של הנפש, נפש לא טוב, גם בלא דעת נפש לא טוב. גם בלא דעת, כשמבינים את סוד הדברים שהוא עניין של זריעה, כשמכירים את סוד הצמיחה של הנפש, נפש לא טוב, אוי אוי אוי, איזה עבירה תיתן את פירותיה וזה כבר יגדל. וכשאדם מניח גרעין בארץ, אין תלוי שוב ברצונו, נגמר. ברגע שזה יצא לפועל, אחר כך זה מצמיח גידולים. בלא דעתו ייתן הגרעין את פריו. לכן עבירה גורת עבירה בהכרח, ופשוט לפי זה, אל יצר לו על עבירות שעשה, אלא שנפתח לו פתח שיחטא. מספיק מעשה אחד על כל ימי חייו, שאם חטא פעם אחת, אדם הראשון חטא, תראו כמה עבירות הוא צמיח בעולם. חטא אחד של אדם הראשון, פתח פתח, כל העולם חוטאים. מעשה אחד מספיק על כל ימי חייו. וכן בצד הטוב, אל ישמח על מצווה שבאה לידו, אלא השם מצוות הרבה עתידים לבוא לידו. זריעה אחת היא כבר אוטומט משרישה ומוציאה גידולים וגידולי גידולים. הביא רץ למצווה קלה, ובורח מן העבירה, שמצווה גוררת מצווה, ועבירה גוררת עבירה, ששכר מצווה מצווה, ושכר עבירה עבירה. ובאר, הרי בפירושו על אבות, שנכלל כאן שני העניינים, עבירה גוררת עבירה, זהו כדרך הטבע. זה שעבירה גוררת עבירה, זה דרך הטבע, כמו גרעין המצמיח.
ושכר עבירה עבירה זהו שלא כדרך הטבע. הנה גוררת עבירה שיש בטבע לבד. גם כן מספיק לאדם. שמאשר יש במעשה אחד מצד הטבע, יכול לצמוח ולהיגדל כל משך ימי חייו של אדם. ומה גם שעוד יש נוסות של צמיחה שלו כדרך הטבע שאמרנו. שכר מצווה מצווה ושכר עבירה עבירה. אז מי הוא שיוכל לשער כבר לפי זה ריבוי הגידולין, מה שאפשר לגדול ממעשה של אדם אחד בין נטו בין למותיו. וכמה זה מחייב את האדם להיות רץ למצווה קלה, ובורח מן העבירה הכי קלה והכי קטנה. הראש, רבנו אשר ברוחות חיים, ביום א' עוד י"ח כתב, ויזהה ללמוד בלילה, עד שישן מתוך דברי תורה, ולא מתוך שיחה בטלה. ייזהה ללמוד בלילה, עד שישן מתוך דברי תורה, ולא מתוך שיחה בטלה. זהו גם כן על פי דרכנו, עניין של סמוך. אם הוא מסמיך לשינה דברי תורה, כבר תערב עליו שנתו. כל הלילה יצמחו ויגדלו דברי תורה, שהכל תלוי בסמוך. יוצא לנו מזה הערה נוראה עד מאוד. הביא רץ למצווה קלה ובורח מן העבירה, שכיוון שישנו עניין של צמיחה, אם כן אל לאדם להשקיף על כל מעשה ומעשה כאילו הוא לעצמו. כי אם עליו להסתכל על כל מעשה שלו כמו על גרעין שמתחיל לצמח מעטה. להתחשב עם הגידולים המתחילים עכשיו לגדול. מפני שמעשה כל דוש לאדם בכוחו לעשות פרי וגידולים משך כל ימי חייו. ועל כן הביא רץ למצווה קלה ובורח מן העבירה. אני פעם הוכחתי בן אדם, אחרי שלמדתי מה שלמדתי, וזה גרר עד היום שאני מוכיח בני אדם. מצווה גוררת מצווה. אז אם אתה משקיע במצוות, אל תראה את המצווה, אומר, מצווה קלה, זה לא, עזוב, יש מצוות יותר חשובות, אני עכשיו לא, אין זמן, לא, לא. כל נטיעה קטנה, אתה לא יודע מה היא מצמיחה, גידולי גידולין עד סוף הדורות. ואל תזלזל בחטא קטן. אל תסתכל על החטא, תסתכל על התוצאות שלו, כי הוא יתחיל להצמיח גידולי גידולין לעולם בעיד. אז לכן הביא רץ למצווה ובורח מן העבירה. וממילא, אם פה המצווה ופה העבירה, ואתה באמצע. אם אתה רץ למצווה, ממילא אתה בורח מהעבירה. כי מי שרץ לפה, הוא בורח מפה. אבל אם אתה לא רץ, אז אתה נמצא בשיקול כל רגע, או לזה או לזה. אז תרוץ למצוות. ותהיה בורח מן העבירות. יהיה לך גידולי גידולים, לאין שיעור ואין סוף. של מצוות, רק במצווה אחת. ואם יש לך שתיים, עוד גידולי גידולין. ואם יש לך שלוש, עוד גידולי גידולין. יהיה בבית. ואם יש לך בעל תשובה, עוד דורות על דורות. ואם יש לך עוד בעל תשובה, עוד דורות על דורות. ואם יש לך בית כנסת, כל התפילות וכל השיעורים. יהיה בבית. וכל השידורים, וכל החוזרים, וואי. בבית הזה נותן חשק לאנשים גם כן להקים בתי כנסת. יאה, בוא, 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 בוא.
איזה מתנות נותן הקדוש ברוך הוא, איזה הזדמנויות יש בחיים האלה. ללקט, ללקט מצוות, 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 יש חול, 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 בית כנסת מלא חול, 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 חול. כל גרגיר שם עזב, כל פינוי, ימינה ושמאלה וזה ופה ושם, כמה מצוות. רבי חננים הראשי אומר, עושה הקדוש ברוך הוא זה כל סדר ודור סדר.